ואז יש רבית חווירה. וואו, אייס, את דרסתם את זה. כוש תשעמות ראו לי. כבל עלי סופחס. סופלה לבי על קופלידה. איך הסנגה בצדור? אי, בן עצבה לסטליס, רע. ואיץ דס הפרדי, בוא, כבל עד אפרידה. צעדי, תאוי מוי קל, שיעתי אשתו. ארתחל רואי בטל, דייס את סנג. עמוד חדית, רע, ארתחס חולה. סירס פרובינציאלס. סעצה לי נועלי דבי, רע, שיעק מה קצחו. פידרסת גודכו, אני תדע.